מסכת בבא מציעה דף ק"ג, אנחנו מתחילים במסכתא דשמיא בדף ק"ג עמוד א', ארבע שורות מלמעלה. אומרת הגמרא, אמר רבא, אמר רב נחמן, הימן דאוגר לבית לחבר לעשר שנים. בן אדם שהזכיר בית לחבר שלו לעשר שנים, וכתב לשטרה, כתב לו שטר ונתן לו את זה, ואמר לו, אמר לו, תקשיב, נקית את חמש שנים מהימן. אומר לו, תקשיב, אתה כבר לא כתוב על השטר, לא כתוב תאריך. אז הוא אומר, אתה כבר דגר כאן חמש שנים. אומרת הגמרא, הוא נאמן. אומרת הגמרא, אמר לה, אבא חמדיפתי לרבינה, למה אתה עוז ומאז עוז בשטרה. שואל רבי חמדיפתי, אם אני לבאתי לך 100 זוזים בשטר, ואמר לפרעתיך פלגה, והשני אומר פרעתיך פלגה, אחי נמי דמיימן, כי בעצם אותו שני זה מוציא את הכסף, כמו שבעל הדירה, הוא זה שהדירה נמצאת אחת הידיים שלו. אמר לאחי אשתה, אתם שטר לגובין הקאי, מתעדי פרעי בא אלה למכתב הגבי, הנה ממכתב עליו אותיו. הכוונה, שטר שמגיע כדי לדעת את המספר, את ה... זה מגיע לגוביאנה, אז או תכתוב על השטר, שילמתי 500 שקל, או תיתן לו משהו לגוביאנה. אבל לך במקרה כזה, אמר להי, תכתיב על השטר, למה כתבתי לך שטר? כי איך זה לא תחזק עלי, שלא תחזיק לי את זה ותגיד לי, תשמע, אני כבר קניתי את זה, כי אחרי שלוש שנים תגיד, תשמע, כבר קניתי את הקרקע, ואני לא צריך להראות שטר. אומר התוספות, אף על פי שבעצם השטר נמצא איפה בידיים של הסוחר, לא של המזכיר, אבל בכל אופן יש רעש בדבר הזה, ומכיוון שיש רעש בדבר הזה, אנשים יודעים שזה מוזכר ושזה לא נמכר. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, השואל בטוב אדם בטובו לעולם. הכוונה היא כזאת. אני אמרתי לבן אדם, יש לו כלי, אני רוצה להשאיל את זה בטובו. הכוונה היא שזה מצב טוב. אומרת הגמרא, זה לעולם. הכוונה היא כזאת, זה לעולם. דהיינו, הוא לא יכול להגיד לי, נגמר הזמן, אני אומר, תשמע, אני רוצה את זה בחזרה, אני מחזיר לו את זה, אני יכול לקחת ממנו עוד הפעם, כל הפעם, כי הוא הסכים לתת לי את זה כל עוד שזה בטובו, הכוונה שזה מצב טוב, מצב שיכול לעבוד את זה. אומרת הגמרא, אמר רב מרי, ברי דבת שמואל, והוא דקן אמיניה, הכוונה היא שעשית בזה קניין, לא שעשית, אמרתי לך, אני משאיל את זה בטובו ולוקח את זה וגמר, עשית קניין סודר, בזה כבר שמתי לב שאני משאים לך את זה כל עוד שהוא עובד. ממשיכה להגמרא ואומרת, אמר רב מרי ברי דרבה שהוא מעדר לקטקטי, הכוונה היא כזאת, ברגע שנשבר ונשאר הקקט, הכוונה והכל, אז כבר זה לא בטובה, לא בטובה, תחזיר לי את הכל. גמר, זה מה שנקרא מתה מחמת מלאכה, ותחזיר לי את הכל. אמרת הגמרא, אמר רב, הימן דאמר ללכה, ואושלן מרה למרפק בהי פרדיסה. הוא בן אדם אמר, תשאיל לי את המרה, את המרה הזה, את העת, כדי למרפק בהי פרדיסה, לחפור את הפרדס הזה. אמרת הגמרא, רפיק בהו פרדיסה, את אותו פרדיסה יכול לחפור. אם הוא אמר לו פרדיסה, סתם אני רוצה לחפור איזה פרדס, הוא אומר את הגמרא, רק תגבי כל פרדיסה דבאי. הכוונה היא כזאת, הוא יכול לקחת פרדס הכי גדול שבעולם, ואותו לחפור, כי לא אמרתי איזה פרדס לעשות. אגב, הראשונים רוצים להגיד, אפילו פרדס אפילו לא שלו. אומר את הגמרא, פרדיסה, הכוונה מלשון רבים, פרדסים, אומר את הגמרא, רק תגבי כל פרדיסה דאיתלה, ומאדר לקאטה. הכוונה, הוא יכול לחפור את כל הפרדסים שהוא רוצה, ומחזיר לו בחזרה את הקאט. אומר את הגמרא, אמר רב פאפה, איימן דאמר לחברי, אושלן היי גרגותה, ונפלה. הכוונה היא, בן אדם אמר לחבר שלו, תשאיל אותי, תשאיל לי את הגרגותה הזאת. מסביר אז רש"י, מה זה הגרגותה הזאת? הכוונה היא, רק שנייה אחד, איפה זה? אושלן, גרגותה זה באר מים חיים להשקות את השדות, זה בעצם הנקודה הזאת. ונפלה, ונפלו הכתות, אומרת הגמרא, לא בנית, אתה לא יכול לבנות לי את זה. זאת אומרת, השאלתי את זה ממך, כל עוד שיש לי מים חיים הטוב, אבל אם נפל הבאר, נגמר, לא בנית. אומרת הגמרא, גרגותה, אם אני לא ביקשתי היי גרגותה, את הגרגותה הזאת, אלא סתם גרגותה ביקשתי, ונפלה, נפל, בני לה, הוא יכול לבנות את זה בחזרה. מה הדין אם הוא אמר לו, בי גרגותה, הכוונה, אני רוצה לחפור, יש לך בשדה מקום של מים, אני רוצה לחפור בור, בי גרגותה, כמה גרגותה בערה, עד מתרם אלה, הכוונה היא כזאת, הוא יכול לחפור כמה שהוא רוצה, כמה בארות עד שהוא מוצא מים כמו שצריך, וצריך למיק ממנה, אבל כמובן, כמו שאנחנו אמרנו, צריך לקנות את זה ממנו. איך קונה את זה ממנו? על ידי קניין סודר. ממשיכה על המשנה ואומרת, המזכיר בית לחברו ונפל. אני מזכיר לבן אדם בית וזה נפל, חייב להעמיד לו בית. הוא צריך להעמיד לו בית אחר. שואל את הגמרא, היה קטן, לא יעשה לו גדול. אני אומר לך, תשמע, עד עכשיו הזכרתי לך בית של חדר אחד, עכשיו אני אבנה לך בית עם שתי חדרים, באותו מחיר. אומרת הגמרא, לא, תשאיר אותי עם חדר אחד. אמרת הגמרא, גדול לא יעשה לו קטן, אם זה גדול לא יעשה לו קטן, כי אני רוצה את זה רחב. אחד לא יעשה לו שניים, שתיים לא יעשה לו אחד. זאת אומרת, אם זה בית אחד, הוא לא יגיד לו, אני אתן לך שתי בתים, או שתי בתים, יגיד לו בית אחד, לא יעזור. אמרת הגמרא, לא יפחות מן החלונות ולא יוסיף עליהם, אלא מידת שניהם. זאת אומרת, לא יפחות מן החלונות, לא יוסיף פחות מדי חלונות, כי בן אדם רוצה הרבה אור, ואותו דבר גם להפך. אלא אם כן, שתיהם מסכימים בדבר הזה. שואלת הגמרא, היחידה מאיך מדובר כאן, אידה אמר לבית זה ונפל, אם אני אומר לך, תשמע, זה הבית שאני מזכיר לך, והבית נפל, סליחה, להתראות, שלום, כל טוב, לא צריך להזכיר לך יותר, כמובן אתה לא צריך שלם, לא צריך להזכיר לך יותר.
אידה אמר לבית סתם, אם אמר סתם בית סתם, אחד אמר לעשה לו שתיים, קטן מעשה לגדול. אמרתי לך בית סתם, למה אם הוא אחד לעשה לו שתיים, שקטן לעשה לו גדול? אמרתי לך בית, לא אמרתי לך מה הגודל. אמר יש לקיש, דה אמר לבית שאני מזכיר לך מידת או כל כך וכך. הכוונה היא שאני בבית שמזכיר לך זה 52 מטר. אומרת הגמרא, אם כן, יחי, מה למאמר, מה דבר לך? שאלה כי אתה רבין אמר יש לקיש, דה אמר לבית כזה אני מזכיר לך. אומרת הגמרא, אני אומר לך, תשמע, אני מזכיר לך בית כזה. שואלת הגמרא, אז מה הבעיה? אני לא מבין, חבקתי מה למאמר, מה אתה בא לחדש? אומרת הגמרא, לא צריך לדקה אגודה דנער, הכוונה שהוא נמצא על שפת הנער. מה הוא דתימה? מה היא כזה דקאי אגודה דנער? הכוונה היא, אני מבין, למה אתה רוצה לזכור ממני את הבית? כי אתה רוצה להיות על חוף הים, אתה יודע, להרגיש את הגלים וכו' וכו', אבל אם זה לא, אז בעצם אני יכול לעשות קטן, יעשה גדול, גדול יעשה קטן, כי העיקר אתה רוצה את הים, כמה שמעלה צריך להיות לא רק על שפת הנהר, אלא גם כן צריך להיות קטן או גדול, כמו שסיכמנו בהתחלה, אלא אם כן אחד מהם, הם שתיהם מסכימים על אותו דבר. ממשיכה על המשנה ואומרת, העשרה, אנחנו אומרים הדנר פרק השואל בסייעת השמה ומתחילים בסייעת השמה פרק תשיעי של מסכת בבא מציעה. מקבל על שדה מחברו במקום שנהגו לקצור קצור, לעקור יעקור, לחרוש אחריו יחרוש אחריו, הכל כמנהג המדינה. הכוונה היא כזאת, אני קיבלתי שדה מחברו, מקבל אומר רש"י או בהריסות למחצה שלו שמביאה או בחכירות, כמו שאנחנו אמרנו אותו דבר, כמה קוראים לשנה. או שאני אומר לך, אתה מקבל 50%, או חצי, שליף וכו'. או שאני אומר לך, אני נותן לך כל יום, כל שנה, 10 קבים, וכל השאר יהיה שייכת לי. אומרת הגמרא, מקום שנהגו לקצור, לקצור, לעקור יעקור, לחרוש אחריו, לחרוש אחריו, וכל כמיני המדינה. הכוונה היא כזאת, אם נוהגים לקצור, אתה לא יכול להגיד לי לעקור. נוהגים לעקור, אתה לא יכול להגיד לי לקצור. וגם אני לא יכול להגיד לך אותו דבר, כמו שאני רואה את זה. לחרוש אחריו, אחרי שגומרים לקצור, אז חורשים אחרי זה כדי שהעלים של של העשבים הלא טובים יתייבשו. אומרת הגמרא, יחרוש אחריו, הכל כמנהג המדינה, כל זה כמנהג המדינה. אומרת הגמרא, כשם שחולקים בתבואה, כחולקים בטבע ומקש. עוד חידוש של המשנה, שגם את זה אני מסביר בגמרא, כמו שחולקים בתבואה, כך חולקים בטבע ומקש. טבע ומקש, תבואה זה מה שנמצא ביחד עם, שאתה חותך את זה ביחד עם החיטים, זה הטבן, והקש זה מה שמחובר לקרקע. כשם שחולקים ביין, כך חולקים בזמורות ובקנים, ושניהם מספקים את הקרים, כמו שמחלקים ביין, כך חולקים בזמורות ובקנים, ושתיהם מחלקים את הקרים, ועכשיו כל המשנה הזאת זקוקה לפירוש דחוף. אומרת הגמרא תנא, מקום שנהגו לקצור, אינו רשאי לעקור, לעקור אינו רשאי לקצור. שואלת הגמרא, ושניהם מעכבים זה הזה. עכשיו הגמרא מתחילה לדון, לקצור אינו רשאי לעקור. מה הטענה של הדבר הזה? היא אמר באינה דתית וליאר. זאת אומרת ככה, הנוהגים לקצור, אתה לא רשאי לעקור, למה? כי בעל הבית אומר, אני רוצה שהתבן יתערבב בקרקע, שישאר שם, אל תעקור לי את זה לגמרי. והי אמר, זאת אומרת, ואם בעל הבית רוצה שתעקור, והוא רוצה רק לקצור, והי אמר, לא מציני לעקור, אני לא רוצה לעקור, אני רוצה רק לקצור, כי זה הרבה יותר קל. אומרת הגמרא, אז לא מציני לעקור, אינו רשאי לקצור, היי אמר באינה דתינה קרארי, זאת אומרת, הבעל הבית אומר, הוא רוצה שתעקור את זה, למה? הוא לא רוצה שתקצור, למה? מכיוון שהוא רוצה, אני רוצה שהכל יעקר, אני רוצה שהקרקע שלי תהיה נקייה. והי אמר באינה טיבנה, והשני אומר, זאת אומרת, הוא שלא רוצה לעקור, הוא אומר, אני רוצה את הטבן, אני רוצה את הכל. אומרת הגמרא, ושני מעכבים זה על זה, למה לי? למה צריך לכתוב שני מעכבים זה על זה? אומרת הגמרא, מה הטעם כמה? מה הטעם לקצור נורא של לעקור, לעקור נורא של לקצור? משום שני מעכבים זה על זה, מכיוון ששתיהם כל אחד יכול לעכב זה על זה, לכן אף אחד לא יכול לעצור את הבן אדם השני מלעשות את זה. אומרת הגמרא, ראינו לחרוש אחריו יחרוש אחריו, נכון? שואלת הגמרא, פשיטה, פשוט לנו שאם זה המקום של המנהג, מה אתה מוסיף עם המשנה? אומרת הגמרא, לא צריכה באתרא דלא מחנשה, הכוונה במקום שלא מחנשה, מחנשה זה הכוונה שמוציאים לפני לפני כן, מוציאים את כל העשבים הלא טובים. אומרת הגמרא, מה? במקום דלא מנקשה, כן, דלא מנקשה, הכוונה שמוציאים את כל העשבים הרעים שמוציאים. אומרת הגמרא, ואז אליהו מנקש, ואז הוא עשה ומה עשה וניקש. אומרת הגמרא, מאוד אתם אמר לה, היי דנקי שני הדעת הדלא קריב נלך, הרי למה ניקשתי את זה בהתחלה? כדי לא לחקור, לא לחפור את זה אחר כך, כדי להוציא את כל כדי לא לחפור את זה אחר כך, זאת אומרת, לא, אני מוציא את זה מראש. כמה שמלן די בא אלה לפירוש של זה, הוא היה צריך לפרש את זה בפירוט, להגיד, אני עכשיו מנקש, תמורת החרישה שבסוף. אומרת הגמרא, הכל כמנהג המדינה, שואלת הגמרא, הכל להטוי המים, מה בא הכל ללבד? אומרת הגמרא, להטוי, ידתנו רבנן, מקום שנהגו להזכיר אילנות על גבי קרקע, מזכירים, מקום שאין נהגו להזכיר, אין מזכירים. זאת אומרת, כל מקום שנהגו להזכיר אילנות, אילנות זה הכוונה, זה הדבר הכי טוב בשביל השכיר, למה? הוא כמעט ולא עובד ורק כותב את הפירות, זה בעצם הרעיון. אומרת הגמרא, אז מקום שנהגו להזכירים, אז יש לנו קרקע ואילנות. אז מקום שנהגו להזכיר את האילנות, אז גם מזכירים גם את האילנות, מקום שנהגו להזכיר, אז לא מזכירים את האילנות. אומרת הגמרא,
מקום שנהגו להזכיר מזכירים פשיטה, אמרנו פשוט, אם נהגו להזכירים. אומרת, אמרה, לא צריכה דקולה על מאה ובצילתה, ואז עליו ויבנה בריבה, הכוונה היא כזאת. כולם נותנים שליש, הכוונה שליש לוקח בעל הבית, ועוד שתי שלישים לוקח האריס. והוא אומר, אתה יודע מה, אני לוקח רק רבע, ועוד שלוש חלקים לך, על מנת, ואומר, אתה גמר עמוד, אתה יודע, אמר להייד, בעצרי לך, מה שאני החסרתי מעצמי והוספתי לך, הדעת הדלה יבנה לך באילנות, שאני רוצה שתקבל רק את, את החיטים, ולא באילנות. ממש מלנדה, היא באה אלה לפירוש שלה. הוא היה צריך לפרש את זה בפירוש, ולא להגיד, לא להגיד את ה, אני עשיתי את זה בגלל זה. הכל צריך להיות בפירוש. אומרת הגמרא, מקום שנהגו שלא להזכיר את מזכירים. הכוונה שמקום שנהגו שלא להזכיר את האילנות, לא מזכירים. אומרת הגמרא, פשיטה. פשוט לנו. אומרת הגמרא, לא צריך את כולם מקבלה בריבלה, ואז עליו בקיבלה בטילטה. הכוונה היא, כולם מקבלים ברבע. הכוונה, נותנים רבע לבעל הבית, ואת כל השאר לוקחים לעצמו. והוא נתן שליש לבעל הבית, נותן יותר. אומרת הגמרא עמוד, אתם אמר מלאה דעת פילה חדת הדייבת לי באילנות, למה הוספתי לך? כדי שיהיה לי גם זכות באילנות? ממש מלנדה, היא באה אליה לפירושה, אתה צריך להפרש את זה בפירוש, ולא פירשת, אתה לא מקבל באילנות, וגם בעל הבית קיבל יותר. אומרת הגמרא, כשם שחולקים בתבועה, כחולקים בתבן וקש. אומרת הגמרא, אמר רב יוסף, בבבל נהיגו דלא יהיב את תבנה לאריסה. בבבל נהגו לא לתת תבן לאריסה. שואת הגמרא, למה אין הפקמין על איזה עניין? דאיקא איניש דאייב עין יפה. זאת אומרת, מי שכבר נותן את התבן, זה עין יפה, לא צריך, לא חייבים לתת את זה. לא גמרינן מיני, ואי אפשר ללמוד ממנו שום דבר. אמר רב יוסף, בוכה וטפת והרכבת. בוכה וטפת והרכבת, זה הכוונה היא כזאת. יש לנו, כשאנחנו עושים את ה, את ה, את ה, את ה, איך קוראים לזה? מסביב לשדה, את הגבול לשדה, אז יש את הגבול שפעם ראשונה. כל פעם שיש אפר, אני מוסיף את זה הגבול לשדה. יש לנו את הבוכה, זה החלק הראשון, וטפת זה החלק השני, והרכבת זה החלק השלישי. וקני דחיזרה, בקנים של החיזרה, הכוונה שמעמידים אותם שם, כל זה דבעל הבית, כל זה שייך לבעל הבית. וחיזרה גופה, הכוונה מה שמחברים את, ה, את, ה, את, ה, את החיזרה עצמה, זה אריסה, שייך לאריסה. אומרת, מה הכלל הבדמית, הכלל הדבר, כל עיקר בלמה, וזה הגרסה כאן, זה קלמי כאילו, כל עיקר קלמי דבעל הבית. נתירותה יותר את הדאריסה, כל עיקר השמירה זה שבעל הבית. אקסטרה נתירותה שייך לאריסה. ואמר רב יוסף, מרה וזבילה ודבלה וזרנוקה. מרה וזבילה זה הכוונה, זה הכלים של החפירה, ודבלה זה הכוונה מה שאני דולה את המים, וזרנוקה הכוונה מה שמשפריץ את המים, כל זה דבעל הבית. אריסה אביד ביורה, אריס לוקח מהיאור ומעביר לשם. אומרת הגמרא, ראינו, כשם שחולקים ביין, כך חולקים בזמורות ובקנים. שואלת הגמרא, קנים מעבדתיים, מה עושים קנים? אומרת הגמרא, אמרה בדבר אביינה, קנים המחולקים שבהן מעמידים את הגפנים. הכוונה, מדובר כאן לגבי קנים מחולקים שבהם מעמידים את הגפנים. איזה גפנים? מחולקים, הכוונה היא שאתה מביא מהבית, חילקנו את זה לשתינו ומחלקים את זה בין זה לזה, כמו שאמרנו בתחילת הסוגיה. ושניהם מספקים את הקנים. שואלת הגמרא, למה לי? אומרת הגמרא, לא, מה טעם כמה? מה טעם? שניהם חולקים בקנים, למה הם חולקים בקנים? משום ששניהם מספקים את הקנים, בגלל ששניהם מספקים את הקנים, לכן הם חולקים את הקנים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בואו נראה את ההלכה בסימן נאה ומזל יאה. ראינו בעל הבית שמעסיק פועל שעושה עבורו מלאכות מסוימות, אסור לפועל זה להציע לבעל הבית לעשות עבורו מלאכות אלו, ועושה כן שמציע את מלאכתו במקום פועל אחר, נקרא שם. הכוונה היא כזאת, אם בעל הבית מעסיק פועל שעושה מלאכות מסוימות, והפועל הזה, הפועל אחר אומר, תשמע, אני אעזור לך, פועל אחר. הוא אומר, אסור לך לעשות, למה? כי יש לך כבר פועל שאתה עובד איתו ביחד. וכן בעל הבית, ששכר אדם שילמד עם בניו, אסור למלמד אחר להציע עצמו לבעל הבית, שילמד הוא את בניו. אמנם אם בעל הבית בעצמו אומר שאין חפץ במלאכתו שהפועל עבד אצלו, רשאי הפועל הזה להציע על מלאכתו לבעל הבית. הכוונה בעל הבית אומר, תשמע, אני לא אוהב את המורה הישן. אז בן אדם יכול להציע את עצמו, וסתם לדחוק את הבן אדם זה אסור. פועל שנדבר עם בעל הבית לעשות מלאכה עבורה, ונושא ונותן עימו על כך. גם אם עדיין לא הגיעו לעמק השווה בעניין שכר המלאכה, אסרו לאדם אחר להציע לבעל הבית שיעשו את המלאכה עבורו, והעושה כנקרא רשע, ומכריזים עליו בבית כנסיות. בעל הבית שזכר מלמד שילמד את בניו, עכשיו בעל הבית אחר לפנות למלמד שיבוא וילמד את בניו, משום שהסברה בלימוד ועיונו אין כל לומדים שווים, והרי זה כדבר שלא מוצא להשיגו. הכוונה היא כזאת, אתה יש לך מלמד לילדים שלך, משהו מעולה, עכשיו אני רוצה שהוא ילמד את הילדים שלי, אני יכול לגשת אליו ולהציע לו יותר כסף. למה? כי זה לא דבר שכל אחד יכול להשיג, יכולים להתחלק חצי חצי, כנראה במקום שאפשר. וכתבו הפוסקים, דהיינו דווקא במקום שבעל הבית הראשון לא עשה קניין עם המלמד, אבל אם עשה קניין עם המלמד, אין הבעל הבית רשאי לסוחו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.